stuck here at Kisha Bika with a terrible שפכתי לאגר. חיים! עטרי. היי ג'וש, אהלן כולם, אנחנו תקועים פה, תראי להם גם את הצמיג. אנחנו בכביש הבקעה. שים עכשיו את זה שלי. הופה, זהו, משתחרר. סע קדימה. אבל ניסע קדימה. בסדר, רק סע קדימה, קח את הפלאפון. תודה. תגיד שלום שימי, תגיד שלום. זה הגורר הנחמד שלי מטבריה. בשם השם נעשה ונצליח. Look at this. תראה את הגורר שהגיע, אין עוד מלבדו. למעלה? בשם השם. Tire. Now you can see what's happened to the tire here. שפך לאגר. אתם רואים? לגמרי באופסייד. תרים את החוט הזה שלא יתקל. החשמל יש לו שם כזה חור. יאללה. שלא ייתקע המנוע. לא, זה בסדר, יש לך עוד מרווח. תוריד קצת את הגלגל, בדיוק. זה אחלה גורר יש לך, ארוך נורא. וואה, הוא נוגע. זהו, נוגע. אל תדאג. בדרך כלל אני מרים אותם, שם קרש. הלאה, וואלה, שחקת אותה. כל הכבוד, שימי. עכשיו אתה צריך להרים את הצמיג. אתה רוצה שאני אעלה? לעשות את זה? It can happen here. כל הלאגר יצא. טוב שיש לי עגלה טובה. זה יתיישר, אתה לא צריך לעשות כלום. ברגע שתתחיל לנסוע, זה יתחיל להתיישר. איך רואים את כל הלאגרים שם נשפטו? זר על היד.
שמך? דוד, נעים מאוד.